שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה אני יוצא מעולם אחד, ולאן אני בא? לאיזה עולם? האם השם ישמור עליי מכל רע? הרגשתי כאילו מילותיו הנשגבות של דוד המלך נכתבו במיוחד עבורי. כאילו קרא המשורר הנשגב את רחשי ליבי הכמוסים, ובא לעזרי ברגעים האלה של תהייה וחשש. בכלל לא ייחלתי ופיללתי להיות שחקן כדורסל. בגיל 16 זה היה לראשונה בחיים, הזמינו אותי לנבחרת ישראל, נבחרת הנערים של ישראל הקדטים, היה אליפות אירופה בקיץ, זה היה בספרד. וזה היה לראשונה בחיי כשהתמודדתי ושיחקתי שווה נגד השחקנים הטובים באירופה, ושמתי לב שאני מתחרה שווה בין שווים. זו הייתה הנקודה שהחלטתי שאני יוצא לסוג של מסע, בלי יותר מדי הצהרות, NBA, מכבי תל אביב, אלא צעד צעד, אצלנו אומרים צעד וחצי, לראות לאן הסיפור הזה יתגלגל. שפר, יופי! ושפר לוקח את הזריקה, וזה לא פסטימה! נבחרתי בדראפט ובסוף אותם שנים, בסוף לא הגעתי ל-NBA. כל העובדה שכיוונתי ורציתי להגיע ל-NBA, היה חשוב לי לוודא שאני ממצא את עצמי ועושה את המקסימום. ולאותה נקודה הרגשתי שעשיתי את המקסימום. אבל אנחנו מכוונים ובעל הבית צוחק. אז היה לה תוכניות אחרות לגביי, וברוך השם, כמו תמיד, הוא לא מפספס. נקודת השיא בקריירה. שיא בכדורסל זה השחייה עם הפועל ירושלים באליפות יולד. זה הרגיש כאילו, אתה יודע, זה נכתב מימי בראשית, וזה ככה, לשם זה הגעתי למשחק. זו חולצה של אין עוד מלבדו, שבעצם זה היה הסוף של ההתחלה, או ההתחלה של הסוף. תלוי מאיזה זווית מסתכלים, אבל כל מה שקשור לכדורסל, בנקודה הזאת די מיציתי את החלק שלי. לקח לי עוד כמה שנים טובות להבין את זה ולפרוס סופית. לא עבר הרבה זמן עד שנכנסתי כחלות התורה בעולמות הכדורסל. לא היה קל לשמור על המקום הזה האותנטי בתוך ים הציפיות, מה שגרם לי לא מעט משברים ותהיות וקשיים כאלה ואחרים. הסתבר שלא במודע, כן, ביקשתי איזשהו שקט שהיה חסר לי בתוך המציאות האינטנסיבית של להיות שחקן כדורסל תחרותי, מקצועני. נולדה כמיהה לחפש ולגלות את אותו מקום, להוציא אותו מהכוח אל הפועל ולראות איך אני חי ככה של שלווה שלא תלויה בנסיבות החיצוניות, ולהביא את המקום הזה לחיי יותר ויותר. אחרי שעשיתי שינוי לא קטן בחיי, באותו זמן גם התגלתה אצלי והתפרצה המחלה, מחלת סרטן. הייתי עם הרבה מאוד אמונה וביטחון שהקדוש ברוך הוא לא נותן לנו משהו סתם. יש לזה, כל דבר יש תכלית, יש שיעור ללמוד, יש תיקון לעשות. יש לי את החלק שלי בסיפור, והוא טוב ומטיב. ימין המצר קראתי יה, ענני במרחב יה. ימין המצר קראתי יה, ענני במרחב יה. אחרי 9 שנים נולד הספר ענני, זה מספר בסיפור חיי, מסע רוחני. השם ענני נבחר על ידי יהודית רותם, הסופרת שעזרה לי בתהליך הכתיבה. התבוננתי ואמרתי, זה בעצם ענני מלשון עבר. זה לא ענני, זה לא תענה לי. זה כבר ענני, ואמרתי, יש פה איזושהי נקודה מאוד מעניינת, שבעצם התשובות כבר קיימות. אנחנו מבקשים, צועקים, בקשיים שלנו, אבל התשובה כבר נמצאת, אנחנו רק צריכים לגלות אותה. התורה ממלאת אותי כל פעם מחדש ונותנת לי באמת תשובה להרבה מאוד שאלות, קשיים, משברים, התמודדויות שעברתי ועדיין עובר. נותנת לי את המקום הזה שאני יכול, מה שנקרא, להרוויח ביושר ובזיעה, מדרגה, שזה מרגיש הרבה יותר נכון ואמיתי מהרבה בחינות. בסופו של יום המתנה הכי גדולה שהעולם הזה הביא לעולם הפרסום והכדורסל התחרותי, הוא בעצם יצר אצלי הרבה משברים, הרבה קשיים, הרבה מקומות שדרכם בעצם דרשתי וחיפשתי תשובה, ובעצם בסופו של יום גדלתי. כל ימי חיפשתי את יהודי, והנה הוא נמצא נוכחי בעולם התורה והמשפחה, עם אשתי אהובה טליה, וילדיי היקרים אורי, גבריאל, מיכאל, ידידיה ויערה. כל יום מתברר לי שהניסיונות והאתגרים שעברתי
לא היו אלא הכנה לחיים מלאים של תיקון המידות, זוגיות ומשפחה. איך שאני לא מסתכל ולאן שאני לא פונה, אני מוצא שתכלית התשובה, התורה והמצוות, היא להורות לי את הדרך להיות מנש, להיות בן אדם. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו.